בקובץ ששיתפתי אתכם לוחצים פה 3 נקודות, Open in או שתף באמצעות. נכנס פה, יש פה אופציות לבחור בתור מה, אנחנו Notability. ואז Create New Note, ואנחנו בוחרים איפה אנחנו רוצים את זה. אני רוצה את זה למשל בתיקיית הסבר. עושה Import, Done, ואז ניכנס פה לתיקייה הזאת שלנו, ונוכל לבחור את המחברת. דבר ראשון נעשה וידוא שה-View שלנו, View Setting, על Single Page. אני רוצה שזה יהיה דפדוף ולא גלילה. בסדר? דבר שני, אני פה על היד הזאתי, ואז אני יכולה ללחוץ על כפתורים. הדבר הראשון שאני צריכה לעשות זה באמת ללחוץ על הכריכה בשביל להגיע למקום הזה. כאן שוב פעם כל הכפתורים עובדים ואפשר לדפדף כמה שרוצים. אם רוצים להוסיף עוד דף אותו דבר, אז אני פשוט לוחצת כאן ואני עושה 3 נקודות על הדף הנוכחי ואני עושה duplicate, כלומר לשכפל. ואז זה משכפל לי אחד. שימו לב, זה שכפל לי אחד שמאלה, בדיוק כמו שאנחנו רוצים. כלומר, אם עכשיו אני נמצאת למשל בחוצץ 9, ואני רוצה עוד משבצות כאלה, אז אני עומדת פה, עושה דופליקייט, וזה ישכפל לי את אותו דף עמוד אחד אחרי. בסדר? זה היופי. דבר שני, יש לי פה למטה את כל המדבקות. איך אני ניגשת למדבקות האלה? שימו לב, אם לוחצת ככה זה לא יעבוד. אני צריכה להיות פה על הלאסו, ואז אני יכולה לבחור מדבקה. שימו לב שחשוב ממש שאתם משכפלים את המדבקה ולא מזיזים, כי ברגע שאתם מזיזים אין לכם פה עוד מדבקה. יש אחת, אז אתם צריכים בעצם להעתיק לכם אותה. אז אפשר להעתיק אותה למשל ככה, קופי, ואז ללכת לעמוד שאתם רוצים, למשל רציתי פה, בעמוד הנוסף שעשיתי, ואז אני עושה פסט, ואני יכולה לעשות את זה עם זה. פה למעלה, כשאני על היד, זה מגיע לי כל הזמן לתוכן העניינים. זה הכל לגבי המחברת סטודנטים.